הלוטרות הן בעלי חיים בעלי חן ויופי רב. הפרווה המבריקה והפנים החמודות מרתקות את המבקרים בגני החיות. אך כשיש קבוצה של לוטרות ביישניות ונחבאות אל הכלים, כפי שהייתה לנו בגן, מחכים המבקרים לראותן משחקות ושוחות בבריכה לשווא. כדי לפתור את הבעיה, התחיל צוות המחלקה באימון הדרגתי של הלוטרות, כדי שיוכלו לאכול ולשחק גם בנוכחות של המטפלים, ואפילו כשקהל צופה בהן. עכשיו הלוטרות כבר פחות בישניות ואפשר בכיף לראות אותן, אבל עדיין אנחנו צריכים לתפוס אותן לפעמים ברשת כדי לשקול אותן ולעשות להן בדיקות רפואיות. כדי לעשות את זה פחות סטרס לחיות, אנחנו מתכננים אימון לצורך וטרינרי. במסגרת האימון הזה נלמד כל לוטרה בנפרד להתקרב אלינו, לקבל אוכל, לנוע לכיוון שאנחנו מעוניינים, להיכנס לכלוב קטן, ככה שנוכל לסגור אותם ושישבו שם בשקט, נוכל לעשות להם את כל הטיפולים והבדיקות הרפואיות. פסיוני סווינו, פסיוני ליידי וציפורים הקרויות קורסאו הם מעט ממיני הציפורים האקזוטיות שהועברו אל גן החיות מאחת מפינות החי שנסגרה. הפסיונים הצבעוניים ומיני הברווזים והציפורים המרתקות מועברים בהדרגה אל הצפריה הטרופית, צפריית הביצה ותצוגת התוקים. במרכז ההדגרה של דורסי ישראל מורגשת תחילת עונת הרבייה של הדורסים. ביצי הנשרים מגיעות להדגרה, בתקווה שכך נצליח לסייע לאוכלוסיית הנשרים הנכחדת ולגדל דור של נשרים שיושבו אל הטבע בשיתוף עם רשות הטבע והגנים. עם ביצי הנשרים הגיע אל הגן גם ביצת אוזנייה, אוף דורס מרשים שנעלם לחלוטין מנופי הארץ ונמצא כרגע רק בשביעה. עד כה לא היו הצלחות עם ביצי אוזנייה שהגיעו אל מרכז ההדגרה. כולנו מחזיקים אצבעות ומקווים להפתעה משמחת בדמות גוזל אוזנייה.